ברוכים הבאים וברוכות הבאות לפודקאסט שלי יוצרים אהבה חדשה. קוראים לי ויקי שלום זלוסקי, אני מאמנת מומחית ליצירת זוגיות, אני עובדת סוציאלית בהכשרה הראשונה שלי. כבר הרבה מאוד שנים אני חוקרת את עולם האהבה, היצירת הזוגיות ועולם הדייטים. אם זה פעם ראשונה שלכם פה בפרק הזה, אז מוזמנים להקשיב לפרקים הקודמים, ואם מעניין אתכם לעשות לי כוכב, וכמובן לשתף חברים. הפעם הזמנתי לאולפן אורחת מיוחדת, אלית חממי, יועצת זוגית ומינית, מאמנת ליצירת זוגיות והתפתחות אישית. היי אלית. בוקר טוב, איזה כיף שאת כאן איתי בפרק הזה. ממש, אנחנו הולכים אפילו גם לדבר. מתרגשת, כן, זה באמת מרגש. אנחנו גם ממש. יכולות לדבר על נושא שהוא ממש ממש חשוב, ואני חושבת שהוא נוגע כמעט לכל מי שמקשיב לפודקאסט הזה. אני מניחה שכל מי שמקשיב לפודקאסט הזה בעצם רוצה זוגיות, או כאילו מרגיש שהוא רוצה זוגיות, ואנחנו נלך ונדבר ככה על הנושא של האם בכלל מספיק לרצות זוגיות? זה ככה, זה הנושא היום. כן, כאילו, אז אני רוצה, אז מה? מהמם. האם זה מצליח לי? האם זה נכון, מספיק שאני רוצה? רוצה? לגמרי. נכון, נכון. כי באמת יש כל כך הרבה גברים וכל כך הרבה נשים שהם פנויים. לצער שתינו, זה רק עולה ועולה עם השנים. אנחנו שכולם גם יודעות באמת... שזה לא קורה סתם, אגב. נכון, נכון, נכון. וכולם מצהירים שהם רוצים זוגיות. הם הרבה מהם עסוקים בלהאשים את הצד השני, גברים מאשימים נשים, נשים מאשימות גברים, הם מאשימים את האפליקציות, מאשימים את העולם, את המזל, וגם כשהם כבר מגיעים לדייט ראשון, זה הרבה מאוד פעמים לא מגיע בכלל לדייט שני. ויש כאלה שנמצאים במצב הזה שנים, ממש שנים, עם הרצון הזה, מסתובבים. זאת אומרת, אני מניחה שכמו שאני פוגשת את האנשים האלה בקליניקה, או אפילו בקבוצות במרחבים, את פוגשת בדיוק את אותם אנשים שהם שנים כל כך רוצים, וזה רצון אמיתי, כן? זה לא הם סתם אומרים יאללה שתהיה לי, וזה לא הולך להם, זה לא מגיע אפילו לדייט, או שזה דייט אחד זה לא מגיע וזהו. לדייט, או באמת הרבה מאוד פעמים לא מתקדם לדייט שני. נכון, נכון, זה נכון. מתסכל אותם נורא ומייאש אותם נורא, ואז, איך את אומרת, הם מאשימים את כל העולם, הם בעיקר, אני חושבת, הופכים את זה לאקסיומות, זאת אומרת, כל לגמרי. הגברים, כל הנשים, והם לא מצליחים הרבה מאוד פעמים לראות איפה השינוי שהם צריכים לעשות בעצמם, נכון, כדי, אני קוראת לזה לייצר זוגיות, לא למצוא נכון. זוגיות, כי אבל את יודעת, הרי שתינו למודות ניסיון עוד לפני שאנחנו מאמנות, כל אחת מהעולם שלה. זאת אומרת, אני עם העולם שלי עוד כשהייתי רווקה, כאילו, הייתי גם הרבה מאוד שנים, אז נכון, לא שנים הייתי מדייט ראשון לדייט שלי, אבל הרבה פעמים הייתי נתקעת בדייט שלישי, זאת אומרת, זה לא ממש משנה. זאת אומרת, והייתי גם עם הרבה מאוד האשמות, כי אמרתי לעצמי, וואלה, אני עובדת סוציאלית, אני מבינה בעולם הטיפול, אני כאילו... עברתי כבר אי אלו דברים בחיי, גם בהתפתחות האישית שלי, כנראה זה לא המזל שלי. לקח לי הרבה מאוד זמן, כאילו, כשירד לי האסימון שלי, צריכה לעשות משהו אחר, אבל הסיפור שלי כבר, מי שככה שומע את הפרקים כבר מכיר, ואני יודעת שהסיפור שלך שונה משלי, אבל עדיין, יש פה נקודות, כי גם את היית נקודות. הרבה זמן בתוך הייתי העולם המון הזה. המון המון שנים בתוך העולם של הדייטים, ואני חושבת שהרבה מאוד שנים בעצם, אני זוכרת את המשפט שהייתי אומרת לעצמי, שזה היה אה, לא נחמד, כאילו הייתי אומרת, מה דפוק אצלי? כאילו, אני איך זה לגמרי יכול מתחברת, להיות? זאת אומרת, אני שומעת איך זה הרבה יכול אנשים להיות? שאומרים את זה. הייתי אומרת בהומור, כן? איך זה יכול כן. להיות של כל קונפה ברחוב יש לה זוגיות ואני לא, מה דפוק אצלי? אז מה דפוק אצלי הביא אותי לספת המטפלים, מהמם. ובעצם אני באופן אישי ישבתי אצל מטפלת כמוני כמוך, מהמם. שמתעסקת בתחום שלנו, מעל שנה אגב. גם אני, גם התהליך לקח שאני לי עברתי המון, היה מעל שנה. זאת אומרת, לקח המון לי המון המון זמן. זמן גם לקחת אחריות.
מהמם. גם להבין שזה משהו בתוך הפרדיגמות שלי, האישיות, ואף אחד לא אשם שם. וגם אחר כך, אני חושבת שאולי על זה אנחנו רוצות קצת יותר לדבר היום, גם אחר כך איך לשנות את זה ולהביא את עצמי הכי אותנטית שאפשר נכון. לתוך דייט, כי אחרת אם אני לא באה, אם הייתה אז באה זה לא מישהי קורה. אחרת, זה... אז במי הם התאהבו? מהמם. באחרת. ואז בדיוק. כל קונפה היה לה זוגיות, אבל אני לא הייתה לי זוגיות. אני כל כך מתחברת, ואני מניחה שהרבה מאוד אנשים ששומעים את זה, כאילו, מתחברים לסיפור שלך, כאילו, כי זה מתסכל, זה באמת מתסכל. ובאמת, אני חושבת אולי נדבר קודם כל על למה זה קורה לדעתך? למה אנשים, זאת אומרת, נמצאים במקום הזה? של חיפוש אינסופי. תראה, זה כן, כמובן יושב על כמה וכמה סיבות. זה יושב על עולם השפע, בואי נתחיל מזה. כן. וזה שתמיד אפשר למצוא מישהו יותר טוב, אולי. מהמם. אולי, זה אה, הדגש על אולי, האולי. אולי, מהמם. אולי נמצא משהו יותר טוב. אני חושבת שגם גברים ונשים שמגיעים לסיטואציה בחיים שהם המון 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 שנים מחפשים זוגיות, אז הם גם מגיעים לאיזושהי תובנה הם לא יודעים כל כך איך לעמוד מאחוריה, אבל שאנחנו מספיק, אני כבר מספיק טובה, אני יודעת מי אני יודע מי אני, ועכשיו אני לא מוכן להתפשר, ואם מהמם. כל כך הרבה שנים חיכיתי, אז עכשיו אני אתפשר, זה נראה להם לא ברור ולא מובן, למרות שהמילה הפשרה, אני מסבירה אותה אחרת לגמרי, ואז הם לא מצליחים באמת להתקדם לדייט הבא, כי אולי זה לא מספיק טוב. אבל אני רגע אחד חוזרת לאמירה הזו שאמרתי, שמסתובבים בעולם ואומרים אני יודע מי אני ומה אני. הבעיה היא שהמי אני ומה אני הזה לא באים לידי ביטוי כשהם מגיעים לדייט. שם הם לרגע אחד שוכחים. מרוב רצון למצוא, או אני קוראת לזה למצוא חן בעיני מי שיושב מולם, הם מאבדים את עצמם. הם לגמרי, מאבדים את אנחנו עצמם. רואים את זה עוד אפילו לפני הדייט, אפילו עם אנשים שמכירים דרך אפליקציות למשל, זאת אומרת שהכל אותו דבר, כאילו, אם לא כותבים, או שכולם לא כותבים, או שכותבים את אותם משפטים, זאת אומרת, מסתכלת, אומרת, כאילו, זה נשמע אותו שטנץ, זאת אומרת, אותו כאילו, המשפטים האלה מתאימים לכולם, זאת אומרת, או להרבה מאוד אנשים, אין פה משהו שהוא מיוחד. כריזמטי, שמח, אוהב אוהב אנשים. אנשים, אני אוהב הכי את אוהבת החיים. אני הכי אוהבת, סליחה, אני עם ההומור שלי, אתה אוהב לענג ולהתענג, כן. וכל מיני כאלה שמרחיקים אותך קילומטרים מהאותנטיות, אבל זה בעיה, האפליקציות האלה, כי נכון, בעצם נכון, זה המחלה של הדור הזה, זה נכון. שהם בכלל לא מצליחים ולא לומדים לייצר תקשורת בין אישית. כי גם יש מין מחשבה כזאת שכאילו, זה המקום היחידי שאפשר להכיר, את יודעת, זאת אומרת, יש מין הלך רוח כזה, שזה המקום היחידי, שבשום מקום אחר אי אפשר להכיר, ואת יודעת מה, גם כאלה שכן עושים צעד ומנסים להכיר בדרכים אחרות, עדיין הם מגיעים עם אותם משפטים, זאת אומרת, הם מנסים לחפש או איך הם מתאימים את עצמם למי שהם מדברים, זאת אומרת, אם נגיד אני נפגשת איתך עכשיו סיטואציה חברתית, ואת מאוד מוצאת חן בעיניי, אז איך אני כאילו נחפש את המשפטים שימצאו חן בעינייך כדי למצוא אנחנו גם חן. מדמיינים מה ימצא חן בעינינו, אנחנו מחליטים בשביל מחליטים מי שיושב מולנו מה הוא אוהב, אנחנו מה לא הוא אוהב. שאלנו אותו, לא נכון, בדקנו, נכון. אנחנו אגב, לפי מה? לפי איך שהוא לבוש, או היא לבושה, והשיער, ואם היא כן מאופרת או לא מהמם, מאופרת, אנחנו מחליטים אם היא זורמת, אם היא לא זורמת, אם היא קלילה, אם היא כבדה, אם היא ביתית, אם מהמם, היא אוהבת מסיבות, מהמם, אנחנו לא בודקים מי יושב מולנו. מהמם. ו... נכון, ואנחנו גם לא מספרים מי אנחנו באמת, אנחנו מתעסקים במין רשימה שיש לנו בראש, על מה אנחנו צריכים לבדוק, שמה את שנראה יודעת, לנו חשוב. זה מזכיר לי סיפור מאוד מעניין. מהמם, לפני כמה שנים טובות הגיע אליי בחור לא צעיר לאימון ליצירת זוגיות, פרק ב' בתוך החיים שלו, גבר מוכשר, מקסים, אינטליגנטי, באמת כאילו, איך אני אומרת? מתנה לאישה. ואנחנו מתחילים ככה את התהליך, ואני לא הרבה במילים, אבל לאחר כמה וכמה מפגשים ותהליך הוא מתחיל לצאת לדייטים, ועוד דייט ועוד דייט, ואז הוא חוזר אליי עם תובנה מטורפת. הוא אומר לי, תקשיבי אלית, הבנתי משהו מאוד מאוד גדול על עצמי.
אני קולט שבמשך שנים, אני מגיע לדייט עם רשימת מכולת, שימי לב, על עצמי. אני יצרתי מסגרת של איך אני מציג את עצמי. מי אני ומה אני מספרת אותם סיפורים. אני מספרת אותם בדיחות. אני עונה את אותן תשובות. אני בעצם כמו רובוט מגיע לדייט, בכלל לא שם לב, לא מקשיב, מי יושבת מולי? מה מעניין אותה? אם לאן הסיפור מעניין השיחה, אותה, אם הסיפור בדיוק, זה בכלל לאן משנה. השיחה הזאת בכלל יכולה להתקדם? אני באה עם האני מאמין שלי, איך אני רואה, מה אני רואה, ואין שם בעצם שום דבר שאני מביא מעצמי. זה כאילו, את אומרת את זה, ואני, בגלל שגם אני מכירה המון סיפורים כאלה, אז אני מתארת לעצמי שאנשים ישר אומרים, מה, זה לא ככה? זה לא אמור להיות ככה? זאת אומרת, הרי אני יכולה להגיד לך, אצלי אנשים בדרך כלל אומרים, בואי, זה קורה הרבה דרך אגב, אצל גברים שאומרים לי את המשפט הזה, בואי אני אספר לך את הסיפור שאני מספר בדייט ראשון, ותגידי לי אם הוא טוב. אם הוא טוב. אם הוא טוב. בואי נחליט אם הוא טוב או לא. טוב, אם הסיפור טוב, זאת אומרת שזה מדהים אותי, זאת אומרת שאנשים חושבים שיש סיפור שהוא טוב וסיפור שהוא רע, והם גם כן אומרים כאילו, ואני לא מבין, כאילו, מה לא בסדר בסיפור? בואי לא נסדר אותו, את הסיפור, שכן זה יסתדר לדייט שני. ואני חושבת שלפעמים באמת התובנה הזאת היא, שהסיפור חיים שלנו, כן, או הנאום הזה שאנחנו החוצב להבות, שאנחנו מגיעים מוכנים, כי אנחנו כבר יודעים מה אנחנו הולכים להגיד, הוא לא מה שייצר לכם לא את הדייט השני, ואתם יודעים מה, גם אם כן ייצר את הדייט השני, זה לא ייצר את ההמשך. כי זה יכול להיות דרך אגב כן לייצר את הדייט השני, מהסיבה שאנחנו הפכנו להיות אנשים שמציצנות מאוד מרתקת אותם, אפרופו אמרת מדיה, אבל כל מיני תוכניות ריאליטי, הרי על מה הם אח עובדות, גדול אח כזה. גדול, המציצנות הזאת היא מאוד מסקרנת, זאת אומרת, אם את באה עם סיפור שהוא מאוד מאוד מעניין, אז זה יכול להיות, אוקיי, בא לי לשמוע מה הסיפור הזה, אבל בא לי לשמוע מה הסיפור, לא בא לי לשמוע מי אתה, או מה אתה, כי אני לא יודעת מי אתה, או מה אתה, זאת אומרת, גם אתה לא יודע מי אני, כי אנחנו דיברנו על הסיפור שלך, שהוא מעניין. דרך אגב, גם נשים עושות את זה, רק הן לא מצעירות על זה, הן לא... אני שומעת את הדבר הזה מגברים שמספרים לי שנשים עושות, לא קרה לי עדיין שאישה באה ואמרה לי, תשמעי ויקי, יש לי סיפור שאני מספרת, בואי נבדוק אותו, אבל הן כן עושות את זה, הן פשוט, כן, אצלכם אומרות לך שיש סיפור? הן לא אומרות לי יש לי, כן, זה נשאל אחרת. הן שואלות אחרת, הן אומרות, מה אני אמורה לספר ומה אני לא? כן, הנה, זהו, כאילו, הנה, זה... אם אני אספר את זה בדייט הראשון, הוא יברח? ואני אומרת לה, ואם הוא יברח? מה זה אומר? זה הסיפור שלך. ואת מספרת אותו בדייט הראשון, והוא בורח. אז מה? זה אומר שבדייט השלישי הוא לא יברח? אבל יש להם, ואני מבינה גם למה, זאת אומרת, אני לא אומרת את זה במקום שיפוטי, אלא יש לי המון אמפתיה לזה. יש איזושהי מחשבה, שאם הוא יכיר אותי, שזו מחשבה נכונה, אבל בואי נראה רגע איך הן טועות שם, באיך הן מייצרות את זה. אם הוא יכיר אותי, אם הוא יתאהב בי, או אחרי שהוא יתאהב בי, הוא לא ייבהל מהסיפור שלי. אבל הסיפור שלי זה מי שאני. בזה הוא אמור להתאהב. ובעצם מה הן עושות? הן מסתירות את האמת, סיפור אחר, או חצאי סיפור. אני קוראת לזה, זה כמו, איך אני אומרת? כמו ללכת ברחוב, ולדמיין שכל האנשים דומים. דמייני שאנחנו הולכים ברחוב ויש לנו על הפנים, את מכירה את המסכות האלה של פורים, עוד לפני שצבענו אותם, הלבנות, ויש טנצים. נכון. יש אחת ארוכה, יש אחת רחבה, יש שמנה יותר, יש רזה יותר. אבל הן כולם לבנות. אבל הן לבנות, הן ריקות מתוכן. נכון. הן גם מאוד נקיות. אולי אפילו יפות. כן? אין שם שום דבר במרכאות, תרתי משמע מלוכלך. ואז אנחנו הולכים ברחוב, וכולם אותו דבר. את מגיעה לדייט, כולם מקסימים, כל הגברים ג'לטלמנים, כל הגברים הם
ישלמו עלייך, כל הגברים הם עשו, לא אמרו לי, כולם, הלכו לא לי, כולם, כן. אה, נגיד, הרוב, אוקיי? הרוב, הרוב, כן, יש הרוב, תמיד יוצא מן הכלל. זה גם כל הרוב. הנשים הן מאוד כאילו מתוקתקות, ויש להם כאילו, אנחנו זה מגיעים אותו מתוקות, דבר. הן הדייט אוכלות רק הראשון, כן. סלט תמיד, הן כל החיים אוכלות סלט, על אף שבבית הם בחיים לא יעשו לעצמם סלט, אבל למה שנה הם יאכלו סלט, הם ישתו קפה רק, הם לא ישתו אלכוהול, כן? או פתאום הם שותות יין, על אף שבחיים לא שותות יין, אז הן באות פתאום, ובעצם, איך אני אומרת, מה שמפספסים בגדול, זה חיבור רגשי. אבל כי נורא מפחדים לספר את הסיפור שלנו, את יודעת, הסיפור למה? שלנו, כי מה יקרה? כמו שאמרת, יכול להיות שהצד השני כאילו ישמע את הסיפור שלי וילך, למשל. אבל אז הוא ילך בכל מקרה. כן, אבל יש מין כזאת מין מחשבה שאולי אם הוא יכיר אותי, אז הוא יישאר. אני אתן ממש הוא דוגמה. יסלח לי, הוא כן, יסלח או לי. יסלח לי, זו המילה הרבה יותר טובה. למשל, היה לי פגישה שבוע שעבר עם בחור יחסית חדש, שהוא אמר לי, תקשיבי, אני פרוד הרבה שנים כבר, זאת אומרת, אנחנו לא חיים ביחד, אין לנו קשר, זאת אומרת, פרוד הרבה מאוד שנים, אנחנו לא מתגרשים בגלל עניינים של, כמו שחלק, כספים בטח? כספים, אבל אני לא מספר כשאני פרוד. ושאלתי וואו. אותו, למה אתה לא מספר בעצם שאתה פרוד? הוא אומר, מי תצא איתי שאני פרוד? עכשיו הוא אומר לי, אבל אני חי כגרוש, זאת אומרת, אין לי קשר איתה, לא ראיתי אותה כמה שנים טובות, אין בינינו שום קשר, אפילו ברמה של התכתבות, בוואט, אין שום קשר בינינו כבר 3 שנים. אנחנו כמו גרושים, אבל אתם כמו. שאלתי אם יש איזשהו שלב שאתה כן משתף או מתכנן לשתף, הוא אמר לי כן, דייט רביעי חמישי. ואז שאלתי למה אתה דייט רביעי חמישי? הוא אמר, אם אני הגעתי למצב שאישה ממשיכה לפגוש אותי מעבר לדייט ראשון, כי אני לא עובר את הדייט הראשון, אבל אם היא ממשיכה לפגוש אותי דייט רביעי חמישי, זאת אומרת שאני מוצא חן בעיניה, אז אני מקווה שהיא תאכל את הדבר הזה. ואז שאלתי גם איך אתה עושה את זה? אני אומרת, תשמעי, אני מקווה שאת לא תברחי ממה שאני אומר, כאילו זה גם משפט, אבל שתדעי שבעצם אני גרוש לא על הנייר. מה זאת אומרת גרוש לא על הנייר? גרוש לא ברבנות, או הוא עושה את הסיפור, בעצם פרוד. מייפה אותו עוד קצת. מייפה, אבל בעצם אני פרוד, אבל אנחנו לא מספר בעצם את האמת. זאת אומרת, הסיפור של האמת מגיע, אבל הוא מגיע בשלב שהוא מאוד מאוחר. מאוד מאוחר. עכשיו, אנחנו עושים את זה כי הרבה מאוד פעמים אנחנו ממש מפחדים איך הצד השני יקלוט את זה. אגב, לי יש השערה למה ברוב המכריע הוא לא מצליח להגיע לדייט שני. מכיוון שמשהו באנרגיה והאותנטיות שהוא מגיע איתה לדייט הראשון לא מאפשר את זה. היא מרגישה שיש שם משהו חסר, לא אמיתי, לא אותנטי, ואז אין חיבור. וכן, החשש הזה שמה שנקרא, יתפסו אותנו על החולשות שלנו, על הטעויות שלנו על שעשינו הסודות, בחיים, על על הסודות. הסודות שלנו, הוא לגמרי בעייתי, וזה היה הרבה מאוד פעמים הסיפור שלי. כשאני הגעתי לעולם הדייטים, הייתי כבר גרושה עם ילדה אחת, אחרי מערכת יחסים לא כל כך טובה ובריאה, והייתי עם ילדה שנייה שעשיתי מחוץ לנישואים, עם סיפור מאוד מאוד ג'וסי, מאוד צהוב. והייתי מגיעה לדייטים, ולא הייתי מספרת, הייתי מספרת שיש לי 2 בנות, בהתחלה בכלל לא הייתי מספרת שהם משתי אבות שונים, ואחר כך באיזשהו שלב עליתי דרגה וגם סיפרתי שהם לא מאותו אב, אבל לקח לי המון זמן לספר איך הגיעה לעולם הבת השנייה שלי. עד שהבנתי משהו ואז אני מאוד מאוד... מניחה, רגע, אבל לפני איך שהבנת, זאת אומרת, אני מניחה שהרבה מאוד אנשים גם כאילו מאוד נרתעו, כי בעצם הסתרת סוד מאוד גדול, הסתרת סיפור, כעסו עליי, כעסו סיפור עליי. שיש לך ילדה מחוץ לנישואין, זאת אומרת, איך כאילו, לא איך אתה סיפרת את מספרת זה? לי איך את כזה לא דבר? מספרת? זאת זה בעצם אומרת, להתחיל מערכת יחסים על בסיס של רמייה? שקר, נכון? שקר. לגמרי שקר. זאת אומרת,
שזה באמת, ואת יודעת, לפני שתספרי ככה על איך בעצם מה עשית, אני חושבת שככה גם עוד פעם אנשים שואלים את עצמם, הרי לכולם יש סודות, כן? אז השאלה היא כאילו, אז מה, אני צריכה לספר הכל מההתחלה? כאילו, אנחנו לא מכירים, כאילו, הכל אני צריכה לפתוח, כאילו, מהספר פתוח, אנחנו לא מכירים את הבן אדם. אז אני רוצה שאנשים יבינו שזה לא, אין כאן ציפייה שאם נלך רגע לפרק, אנשים יותר בוגרים, כן, שנבוא, אני בכוונה הולכת למקום כן, כן, הקיצוני, ברור, ברור. שנבוא עכשיו עם הרשימה שתקשיב, כאילו עברתי התקף לב, יש לי בעיות בפרוסטטה, בדיוק. איך אני אומרת? אני קטועה, יש לי פיסורה, דוחות חנייה במשך בדיוק. 4 שנים, הגרוש שלי מציק לי, נכון. ו- גם לא, גם בדרך חבר הרווקים, גם זה פחות רלוונטי זאת אומרת, לשלב ראשון להתחיל לפרט שוואלה, לא היה לי שום התנסות מינית כבר שנים, בגלל מהסיבות שהיו לי, כאילו זה לא משהו שהייתי נכנסת אליו בדייט ראשון לשתף בן אדם, זאת אומרת, אין ציפייה לזה, זאת אומרת, אני אומרת, יש המון דברים שאני צריכה לשאול את עצמי, את יודעת, אני בכוונה הולכת לקיצוניות הזאת, כי אנשים הרבה פעמים אומרים, אז מה כן, מה אני כן מספרת? זאת אומרת, כאילו, אל תספרי סוד, אל תהיי עם סודות גדולים, מצד שני, כאילו, איך יכירו אותי? אז מה זה, מי זאת אני בעצם? מי אני? ומה הסיפור שלי בעצם? זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. מה את אני, עשית? איך הצלחת כאילו להיות במקום הזה של מהסיפור המאוד גדול שהיה לך למקום שהוא... טוב, בואי נראה איך כן, אנחנו מתמודדים. אני ממשיכה. אמ, אני אגיד לך, אני חושבת שצריכה להיות איזושהי הבנה, וזה מה שאני הבנתי. א', שהסודות שלנו, לכל אחד יש את הסוד שלו. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, גם הצעירים וגם כמובן פרק ב' ויותר, מגיע עם הסיפור שלו, עם החבילה שלו. אנחנו אנושיים, וזה היופי בבני אדם. היופי לגמרי. בבני אדם שכל אחד מאיתנו חווה חוויות. אגב, אני תמיד אומרת לבוגרים יותר, יש לכם זכות מאוד מאוד גדולה. יש נכון, לכם ידע וניסיון שכנראה להרבה מאוד אין. בואו נכון, איתו. אם אני מתביישת במי שאני ומה שאני, איך אני אוכל לייצר אמפתיה, אהבה, ושמישהו יאהב אותי אם אני לא אוהבת את עצמי על מי שאני? קודם כל אני צריכה להשלים. אני גם לא אצליח לשנות את זה בחיים. זה לא יעזור לאן אני אברח. איך אני אומרת? אני קוראת לזה I'm good enough, אבל לא ממקום של הרע במיעוטו, שזה הטוב שיש, אלא בדיוק מי שאני, זה הכי טוב שיש לי. לא יהיה לי לגמרי. גם משהו אחר להציע. ואז צריכה להיות איזושהי הבנה, שאם יושב מולי בן זוג או גבר, אגב, זה לא קרה לי הרבה, כמעט אני יכולה לספור אולי על כף יד גברים ששמעו את הסיפור האמיתי שלי, על כל מה שאני מביאה, והוא מורכב, אני לא אכנס לזה כרגע, שאמרו לי, אוקיי, אז לא מתאים לי. אבל מה שאני הבנתי מאלה שאמרו לי לא מתאים לי, א', שזה זכותם. לגמרי. זה בסדר גמור שהם יגידו, וואלה, לא אוהב את הסגנון הזה, לא מתאים לי סוג נשים כאלה, לא מתחבר לצורת החיים או המנטליות הזו, זה לגמרי לגיטימי, אבל יותר מזה, אני אומרת את זה בקר ומנוכר, הם לא קהל היעד שלי, לגמרי. הם לגמרי לא לא קהל קלה. היעד שלי, ממש לא. ממש לא. זאת כמו אומרת, ככל, ולהפך, זה דווקא משמח שהם מחליטים ככה, כי יכולת לבזבז זמן באיזושהי אינטראקציה איתם, עכשיו התכתבויות חד ופגישות וזה, משמעית, זה חד משמעית. בזבוז זמן, תארי זה לך ממש ממש בזבוז זמן. לצאת עם גבר לפעמים חודש, חודשיים, אפילו לייצר רגשות, וברגע אחד הוא שומע את הסיפור שלך ואומר, רגע, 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 סליחה, אופס, לא לזה התכוונתי, אני לא... לא בקטע והכל הזה. מתנפץ, הכל מתנפץ. אז, וגם להבין שזה בעצם, על אף שזה נשמע קצת גבוה, כאילו, אבל זה נכון, זה מקדם אותנו למיועד, לגמרי. לבא בתור. לגמרי. ולגמרי. אני מסכימה, אני ממש מסכימה עם זה זה. המסע הרי, לא? זה תחשבי לגמרי המסע, זה מה לגמרי זה חלק מהמסע. לייצר זוגיות. אני חושבת שאנשים פחות מבינים שזוגיות
זה משהו שותפות גורל. זה משהו שגם זה מייצרים, זה משהו לא מוצאים. ענק, זאת אומרת, בוודאי. אני תמיד זה אומרת, זה לא... לא כמו ללכת לסופר למצוא את המלפפון המתאים, כאילו אני בודקת, זה בדיוק, רך הכי ולא יפה, רך, כאילו הכי הכי יפה, מבריק. בדיוק, נכון, זה לא ככה. בוא נבדוק באמת מי יושב מולי. מהמם, בוא נספר את הקרביים שלנו, נספר את כל הסודות ונראה אם הוא יכול להכיל את זה, אם הוא יכול לאהוב אותי על החוזקות והחולשות שלי, האם אני מוכנה לקבל אותו על החוזקות והחולשות שלו. מהמם, אגב, אני תמיד אומרת שזה משהו שאני חושבת שהוא נורא חשוב, שהוא קשור ליכולת שלנו להיות במקום של פשרה. אני אומרת, אנחנו לא חייבים לאהוב אותו כמו שהוא. אנחנו יכולים להסכים לאהוב אותו כמו שהוא, כי יכול להיות שיהיו חלקים שלא נאהב. מהמם, לגמרי. שאני חיה בתוך זוגיות נפלאה עם גבר מדהים, שהוא באמת מתנה לחיים שלי. אני לא אוהבת אותו על כל המכלול שלו. יש דברים את לא בדפוסי אוהבת. התנהגות שלו שאני פחות אוהבת, אבל מהמם. אני כל כך מסכימה לחיות איתם. וכל כך מתעלמת מהם, או מדחיקה אותם, או חיה איתם. אני לא אבל קוראת לזה פשרה, אני קוראת לזה בחירה. אני בוחרת לחיות לצד, כי אני מסתכלת על כל העולם הזה של הזוגיות, על לבחור בצורה מודעת, ובטח כי את גם עובדת עם זוגות, אז בטח את גם פוגשת את העניין הזה, כי אני מבחינתי, בראייה שלי, אני יכולה להגיד, נכון לעכשיו, הבחירות האלה, בהתנהגויות האלה, גם הלא מושלמות שאני רואה אצל הצד השני, נכון לעכשיו זה משהו שהוא טוב לי. זאת נכון? אומרת, אני לא יכולה לדעת אם לאורך השנים אני עדיין אצליח להכיל, גם אני לא יודעת אם הוא יצליח להכיל את כל הדברים הבעייתיים אצלי, כי בואי, גם אני רחוקה להיות מושלמת, גם לי יש אלו לא מעט גם אני התנהגויות מעצבנת. והתנהגויות מעצבנות מאוד למות. מעצבנת. עכשיו, אם תשאלי אותו, אני מאוד מעצבנת. אני לא צריכה, אני יודעת אני יודעת שיש לי צדדים מעצבנים, אבל אני חיה איתם בשלום, לא בשלום, אני חיה איתם, זה חלק ממי שאני. אף אחד לא חייב לחיות עם זה, זאת אומרת, אבל אני כן שמחה שיש מישהו שבוחר. בוחר, וזה המקום של הבחירה, זאת אומרת, לא להיות ביחד, וזה כבר אנחנו קופצות ככה למקום שהוא יותר, לא להיות ביחד בגלל שאין ברירה, כי אנחנו הרבה מאוד שנים ביחד, אלא מתוך מקום שאני באמת מכירה את הבן אדם על צדדיו, הוא מכיר אותי על צדדיי, ואנחנו בוחרים להיות אחד עם השני, ואני חושבת שזה אחד הדברים שחבר'ה פנויים לא מצליחים ככה מספיק להכיל את זה, כי כל פעם שהם פוגשים את החוסר מושלמות, זה ישר מערער את הכל, זאת אומרת, זה לא מאפשר את החיבור. עכשיו, אין מצב לא לפגוש חוסר מושלמות. אגב, זה קונפליקט מאוד גדול, מכיוון שאני עוד לא פגשתי אף אדם בעולם שיצהיר על עצמו שהוא מושלם, או שהוא מצפה לפגוש מישהו מושלם, נכון, או מבין שזוגיות היא מושלמת, אבל הם שואפים לשם. זה נכון, נורא מוזר, זה כן. ממש מוזר. אני אומרת, וזה אוקיי, אז אם קונפליקט של אין, העולם. אם אין, למה לשאוף לשם? למה לא ללכת לשלם? ואז אני נותנת לזה פרשנות נוספת. אוקיי. אני אומרת שפשרה באה מהשורש פשר. ובעצם כשאנחנו הולכים לתוך יצירת זוגיות, או חיפוש הבן בת זוג שראויים ומתאימים לנו, כדי לייצר איתם חיים, לא דייט, חיים שלמים, כי אנחנו עושים הפרדה בין הדייטים וההתאהבות, ולייצר מערכת יחסים. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה הפשר שאנחנו מחפשים בתוך מערכת יחסים. של מה את ולדעת מתכוונת? ששם, אני מתכוונת לכלי מאוד מאוד בסיסי שאומר מה ה-must, מה חייב להיות שם? ומה ה-nice to have, נכון. ומה אולי על מה never אני, כן, never again, על כן. מה אני באמת לא מוכנה להתפשר. מהם הערכים הבסיסיים שאני מבקש לעצמי, קודם כל אגב בתוך זוגיות, עוד לפני שאני בודקת בבן זוג או בת זוג, איזה ערכים חשובים לי בתוך זוגיות, וכשאני אבין איזה ערכים טובים לי בתוך זוגיות, אני אוכל ללכת לחפש בן זוג
כי הוא צריך לענות על הערכים האלה. לפי מה אנחנו הולכים לחפש זוגיות? הולכים או בן זוג, לפי אנחנו הולכים מה? לפי רשימה של איזה תכונות אני רוצה או רוצה, ושם אנחנו נופלים, כי לפי מה שאת בעצם אומרת, בעצם אני ואת כאן שותפות לדעה שיש איזשהם רשימות, ואני חושבת שכאילו אנשים כאילו אומרים כאילו מה, לא צריך להיות רשימה, אני חושבת שבכל תחום יש ברור לנו שכן. רשימה, שאני הולכת לסחור או לקנות בית, מה אין לי רשימה, מה אני אכנס לכל יש דירה, גם תקציב אפילו. בדיוק, יש לי תקציב, ברור. אני לא אגור בפרטר, אני כן אגור בפרטר, אני רוצה רק דירת גג, לא, אני רוצה בית פרטי, כל אחד יש לו את הרצונות, גם מקום עבודה, בכל תחום, כך גם זה בזוגיות. רק העניין שמה שאנחנו מדברות עליו פה, שאני ממש שמחה שהעלית את זה, שהרשימות שאנחנו מדברים עליהן, שהן קריטיות, הן רשימות שלא קשורות בכלל לאופי, נקרא לזה ככה, אלא יותר לעולם של ערכים. יש לי אפילו דוגמה. לתת לזה, כי אנשים מפספסים ביג טיים, כי כאן הם חושבים שבערכים כולם רוצים את אותם ערכים. אני אתן למשל דוגמה, אחד הערכים שאני מדברת עליהם הרבה בהרצאות שלי, שהיו חשובים לי וחשובים לי גם היום, זה חלק ממי שאני, זה ערך חופש. כשאני אומרת חופש, זה לא שאני בעניין של זוגיות פתוחה או פוליומורית או לא, אני בן אדם מאוד מונוגמי, מאוד זוגי, אבל הערך חופש מבחינתי זה שאני לא יכולה שנמצאים לי כאן, זאת אומרת, למשל, יש לי חברות שהן כל הזמן מתקשקשים עם הבני זוג שלהם, אני לא יכולה כל היום להתקשקש עם בן הזוג שלי, כאילו, יש לי מלא דברים על הראש, כאילו, שאני גם אוהבת, על הראש לא מתוך מקום זה, גם אני אוהבת, לשם העניין, שאנשים מאוד מופתעים, למרות שאני נשואה, אני אוהבת לנסוע לחול, לפחות פעם בשנה, עם החברות שלי, בלי זוג. זאת אומרת, זו חוויה אחרת לגמרי. כן, ושאנשים אומרים לי, כאילו, יש את המשפט ששמעתי אותו פעם שצמרר אותי, ואני לא מדברת על הוא מרשה לך, כאילו כבר זה עברנו את הסיפור מרשה, ומה הוא חושב על זה, ומה הוא חושב על זה, ואני אומרת, מה זאת אומרת מה הוא חושב על זה? הוא לפעמים שואל אותי, ויקי, מה, לא תכננתם משהו השנה? עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי היו לי קשרים שמבחינתם הזוגיות, הערך זוגיות היה של ביחד. זאת אומרת, אני צריך בת זוג, שמישהי שתהיה איתי, לא בכך כל עולמי, אבל שנעשה הכל ביחד. זאת אומרת, הנפרדות הזאת, זה היה תמוה ביניהם, היה תמוה ביניהם שיש לי ידידים, היה תמוה ביניהם שאני נפגשת עם חברות ונוסעת לחול, מישהו כזה שהערך חופש הוא לא מספיק ברור, לא מובן, לא, היה לו מאוד קשה להיות איתי בקשר, זאת אומרת, עכשיו, אם אני הייתי מוותרת על הערך הזה לאורך השנים, אז אני הייתי קמלה, נובלת. עצובה. מאוד, כאילו, כי ערך זה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי לנו. עכשיו, אחד הדברים המשמעותיים בתוך תהליך של אימון לזוגיות שאני עושה, וגם אני שומעת ממך שגם את עושה, זה באמת לבדוק על מה לא מוותרים, מה החשוב הזה. מה הדבר הזה, אני קוראת לזה דיגניטי, מה הדבר הזה שאם לוקחים לי אותו, אני לא יכול לנשום שם. נכון, כי הרבה פעמים אנחנו מוותרים. בדיוק, ואז אתה יכול להיות במקום של פשרה ולהגיד, רגע, על הדברים האלה, אגב, זה לא רשימה ארוכה מדי גם, לא, צריך להיות מצומצם, אני אומרת מאוד ממש קצר, מצומצם. מאוד מצומצם. 2, 3, 4 ערכים, לא יותר מזה, אבל אלה הערכים, שאם אני לא מצליחה לקבל אותם בתוך המערכת יחסים שלי, אגב, זה נכון לכל מערכת יחסים, אבל נכון. נגיד, אבל אנחנו מדברות על זוגיות, אבל אם אני לא מצליחה לקבל אותם בתוך הזוגיות שלי, אז זה לא חשוב לי אם יש לו כסף, אם הוא גבוה, במה הוא עובד, איזה משפחה יש לו, אם הוא גר קרוב אליי, אם הוא לא גר קרוב אליי, אם היא... בדיוק. זה לא רלוונטי. ברגע שאנחנו יודעות, או יודעים, יותר נכון, לצמצם את המאסט הזה, וואו, כמה אפשרויות נפתחות. כן, נכון. כמה אפשרויות נפתחות, כי אז אפשר למצוא את זה אולי בהרבה יותר גברים ונשים. אבל אם אני צריכה למצוא את כל הערכים האלה בתוך בן זוג, ואז אני רוצה רגע אחד לחזור רגע דווקא לדייטים הראשונים ולאותנטיות ולכמה אנחנו מסתירים את עצמנו, ואז השאלה תהיה באמת מי יבוא לתוך הדייט הזה ומה אני אביא, ואת התחלת להגיד ששואלים אותנו אז
אז מה אני מספרת בדייט? אז אני אומרת, כמו שאמרת, ואמרנו שתינו בהומור, אני לא צריכה לבוא עם איזושהי רשימה שאומרת, תקשיב, בוא נשים את הדברים על השולחן, הנה אני זאת וזאת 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 וזאת, לא. אבל יחד עם זאת, אם השיחה מובילה, ומשהו שם מבקש מאיתנו לפתוח ולדבר, אז אנחנו לא מסתירים. ובסוף, דייט טוב הוא לא דייט שבו אנחנו יוצאים ממנו ושואלים את עצמנו, או אומרים לעצמנו, מעניין מה הוא חשב עליי, או מעניין מה היא חשבה עליי, או מה אני חושבת עליו, אלא מה אנחנו מרגישים. לגמרי. אנחנו לא מצליחים, כמעט אף פעם, להגיע לדייט שני בהתלהבות, בכוונה אני מוסיפה את המילה בהתלהבות, מילה כי חשובה. לפעמים אנחנו הולכים לדייט שני, כי אנחנו אומרים, לתת טוב, ניתן הזדמנות, לזה עוד צ'אנס, ניתן בדיוק. לו ואנחנו, עוד הזדמנות. בדיוק, כן, אבל אנחנו לא באמת רוצים ללכת לשם, אוקיי? נכון. ואנחנו, גם המאמנת אמרה לי לא לפסול על הסף, אז כן, אני הולכת, או כן. הולכת לעוד דייט, אבל זה לא הכוונה, הכוונה היא שאנחנו נרצה ממש ממש לבוא לדייט, ובשביל לרצות לבוא לעוד דייט, צריך לקרות שם איזשהו חיבור רגשי, נכון. וחיבור רגשי לא קורה מסתם סיפורים, מלספר במה אני מפלקט, עובדת, איך אני משאלות, עובדת, בדיוק. בדיוק, אלא מאיזשהו שיתוף, שהוא לפעמים רגשי. אפילו, כן, הוא אפילו דווקא, במקומות שאנחנו פחות גאים בהם, מהמם. או קשה לנו, או הדברים שאנחנו מפחדים מהם, או הדברים שאנחנו נורא רוצים, ו... ואז הם ישר שואלים אותי, רגע, אבל אם היא תדע, הוא ידע שאני נורא רוצה זוגיות, אני אומרת, אוקיי, ברור, כאילו, מה את רוצה שהוא ידע? אני שומעת והם, משפט אחר, את יודעת, אומרת, אבל זה יהפך את הדייט לכבד. "מ, ואני אומרת מעניין, לו, אה? אולי מרגש ולא כבד. כן, אני גם, כי אני חושבת כן, שכשיש אבל, חיבור, אז יש את זה לא ריגוש כמו התרגשות. נכון, כשיש משהו שהוא מחבר, אז אני חוזרת הביתה ויש בי איזושהי התרגשות, שזה שונה מריגוש. זאת נכון. אומרת, שיש שם מישהו שראה, הקשיב, היה שם במומנט, היה לנו מומנט, נקרא לזה ככה, נכון, יצרנו נכון. איזשהו מומנט, ומומנט יכול להיות רק כשאני ככה, שיש את המקום של החשיפה, שלפעמים לאנשים זה נשמע משהו שהוא heavy כזה, כאילו, כבד כזה, מה, אני עכשיו אתחיל עכשיו... מה, אני אספר לו את הצרות שלי? אני אומרת לו, אז זה לא לא את את זה, הצרות. נכון, כמו את הצרות. זה לא את הצרות. זה תמיד, את אולי יותר מאתגר לך, יותר תרבית מעניין המורכבות, לך. זאת אומרת, כן, בדיוק, זה לא רק אנחנו, אנשים צריכים להבין שבכלל מערכות יחסים לא בין גברים ונשים, אלא בכלל בעולם, אנחנו לא מייצרים העלדה והעלאה, כי אני יכולה לתת דוגמה ככה קופצת לי עכשיו תוך כדי תנועה, יש לי שכנים בבניין, שאני אומרת להם שלום, שלום, יכול להיות שמישהו יגיד לי, את ראית בקבוצה של הוועד ככה וככה, כן, צריך לעשות זה, כן, זה, את יכולה להחזיק את הדלת, יש בינינו זה לא שיחות. מרגש. זה לא, אבל זה אני לא אפילו אגיד, מרגש. כאילו, אני לא אצלם שום דבר חוץ מזה שהם גרים אולי בקומה X, לא תמיד אני גם זוכרת את השמות שלהם או של בני הזוג שלהם, אבל אני יכולה לצאת איתם שיחה, כן? מה שנקרא, שיחת מסדרון, אני בן אדם תקשורתי, אני יודעת לייצר שיחה. זה, אבל זה לא רק שזה לא מרגש, זה שיחה שכל כך לא משמעותית, זאת אומרת, היא כאילו לא רלוונטית, מבחינתי אני ממשיכה את היום שלי, כאילו, לא מעסיק אותי בכלל, כאילו, על מה דיברנו, עם מי דיברתי, כאילו, מה ומי. לעומת זאת, זה שיחה, לעומת שאנחנו מדברות על יצירת אינטימיות או קרבה רגשית, זה שאני מרגישה שמשהו כאן בינינו, וזה לא התאהבות, זאת לא אהבה, זה דברים שונים, שאנשים גם, כאילו, הרבה פעמים שאומרים, התכוונתי התאהבות, אבל אני לא מתאהבת מהר, אני לא מתאהבת, לא, זה בכלל לא זה. זה זה, לפתוח את הלב. זה בדיוק להביא את הלב שלי לכאן, שהוא לא חייב להיות חשוף לגמרי, כן? אבל הוא מתחיל, הוא כאן. אני באה בנכונות, ויש בזה סיכון. כן, יש סיכון, צריך לקחת סיכון בשביל הסיכון, סיכוי. נכון, שזה שאני אומרת, אתם צריכים אנשים להבין שכדי לזכות בכל הקופה שקוראים לה אהבה באמת, צריך ללכת על כל הקופה. זה לא אומר שאני על כל אחד נותנת לו, הנה, קח את הלב, תעשה משהו. לא, לא, לא. זה לא קח את הלב, תעשה, בוא, תחזור, נראה אם תחזור. לא.
זה אני שמה את הלב, הוא כרגע לידי הלב שלי, אני לא נותנת לך אותו בידיים שלך עדיין, אבל אני כן שמה אותו. זאת אומרת, זה שני לבבות שנמצאים על השולחן כרגע, והם מנסים לתקשר מול שני מוחות נכון. שמנסים לתקשר. כי במוח אני מתחילה טוב, רגע, הוא אמר שהוא גר זה רחוק לי. היא אמרה שזה, לא, זה לא מתאים לי. זה מוחות, זה לא לב. אני אז זה חושבת חיבור. אני חושבת שעוד דבר צריך לזכור ממש ממש, שתמיד זה שבא מולך או מולך, אה, כנראה רוצה אותו דבר. מהמם. כנראה גם הוא פוחד, כנראה גם הוא אולי קצת מתבייש, כנראה גם הוא קשה לו לחשוף את הסודות שלו, גם הוא מת מפחד מלהיפגע. זה לא רק אצלנו. מהמם. ואת יודעת, אתמול בערב, לכבוד יום האהבה, קצת בדיליי, אבל אתמול, הלכנו אני והבן זוג שלי ועוד חבורה של חברים לראות מופע שאולי את מכירה, אני מניחה שאת מכירה, שנקרא גברת רבייה. או, שמעת על גברת בטח רבייה? מכירה אותו. דרך אגב, המופע שלו שהוא עושה עכשיו על פנויות, זה התחיל בשיחה איתי, הוא התקשר אליי ואמר לי, תגידי וואו! לי מה הסיפורים שהם מגיעים, שיהיה לי רעיונות. כן, הוא מהמם, אני מתה תקשיבי, עליו, אני מתה עליו, הוא קודם כל הוא מקסים. חכם ממש הוא חכם ממש, ממש. הוא ממש, פסיכולוג, והוא כאילו, זה, מטורף. כן, הוא כאילו. מטורף. הוא מאוד אז, חד, אז קודם חריף. כל, באמת, מומלץ, מי איזה שרוצה מתנה ללכת. נהדרת אוי, היה ללכת נהדר. לט"ו כן. באב, זה כאילו פשוט, נהדר. פשוט מקסים. והוא עשה שם איזשהו קטע שמאוד התחבר לי למה שאמרנו עכשיו. אה, הוא דיבר על זה שכל מה שאנחנו אולי צריכים, כשדיברנו על לפתוח את הלב, זה, הייתה שם מישהי שישבה ככה עם ידיים סגורות וקפוצות, ודיברה על הבן זוג שלה, היא עברה אצלו סשן של ה-5:55, ואז כל מה שהוא אמר לה, רגע, אולי תפתחי את היד. כאילו, הוא אמר לה, כל מה שצריך זה רק, שנייה תפתחי. והתפתחי הזה, זה כאילו, שנייה, בואו רגע, בואו נפתח את הידיים, ונסכים שמישהו ייכנס לעולם שלנו, לגמרי, ללב לגמרי. שלנו. בוא תכירי למי שאת יושבת מולו, מי את ומה את באמת, כדי שהוא יתאהב בך, ולא לגמרי. באיזושהי מסכה או דמות שהגיעה לדייט, כי היא חושבת במחשבה, בעיני רוחה, או מדמיינת, שזו הדמות שהוא ירצה, והיא הנכונה. אין נכונה, אין דמות נכונה, שזה גם משהו אין חשוב דבר להבין. כזה. נכון, אין כזה דבר, זה הדבר רק מי המיוחד. שאנחנו, ואם מי שיושב מולך, או מי שיושבת מולך, לא מעוניינת, היא רק לוקה על היד שלך. מהמם. לגמרי, ויש מישהו אחר בעולם הזה, שירצה בדיוק אותך או אותך. לגמרי. אני ממש מסכימה. את יודעת ככה, לקראת הסיום שלנו, אני דווקא רוצה לגעת בעוד נושא משמעותי, שאת יודעת, אני חושבת שעולם הפודקאסטים פתח ככה צוהר ללמוד הרבה ידע. אני מאוד אוהבת להקשיב לפודקאסטים בכל מיני סיטואציות שאני ככה יותר פנויה וזה, ואני חושבת גם אנשים שמקשיבים לפודקאסט הזה, הם צורכים ידע, וידע זה חשוב. זה לא מספיק. וזהו, ואנשים גם כן לפעמים הולכים לתת לכל מיני הרצאות, וכמו שאת יודעת, אפילו מגיעים אולי לפגישה של אימון, או שתי פגישות, אומרים, אני רוצה לדעת, מה צריך לעשות, כאילו, ואולי אפילו גם פה יש איזושהי ציפייה, אוקיי, שמענו עכשיו את שתי הנשים האלה, שתיהן מתמחות בתחום הזה של ליצור זוגיות, ליצור אינטימיות, הבנתי שאני אולי נפל לי האסימון שאולי אני מתנהג או מתנהגת ככה, ואני צריכה לעשות ככה, הבנתי, וחוזרים מה שנקרא לדייט, קורה אותו דבר. ולא יודעים מה לעשות עם זה. ולכן אני אומרת נכון. בוא נדבר האם על זה ידע, רגע. כן, אני שואלת האם ידע זה כוח, תמיד אני שואלת את השאלה הזאת, האם ידע זה כוח? ואז מיד אומרים לי כן, אני אומרת לא, מה פתאום, זה רק פוטנציאל. מהמם. ידע זה לא כוח, כי בעצם מה שאני עושה בקליניקה, ואני מניחה שאת עושה אותו דבר, זה אני נותנת את מה שאני קוראת לו ידע מתנהג. מהמם. יש הבדל גדול בין ידע לבין ידע מתנהג. אני אומרת את זה, אגב, הרבה מאוד פעמים דווקא לזוגות שמגיעים אליי לקליניקה. אני מתעסקת הרבה מאוד בטיפול זוגי ומיני, ומגיעים אליי זוגות שאני אומרת להם, תקשיבו, אני הולכת קצת לבאס אתכם אולי, וזה אולי גם לא כל כך שיווקי, אבל אני לא כל כך הולכת לחדש לכם כלום.
כי בעצם אתם יודעים את הכל. מהמם. אתם יודעים לדוגמה שבשביל שהזוגיות שלכם תצליח, הדבר הבסיסי זה שצריך להיות ביניכם כבוד הדדי, לדוגמה. צריכים לכבד אחד לשנייה, או לפרגן אחד לשנייה, או לייצר זמן זוגי. אני לא צריכה לספר לכם את זה. מהמם. מה הבעיה אצל אנשים שזקוקים לעזרה באמת? זה שהם יודעים המון המון המון, אבל הם לא יודעים איך להתנהג את זה. לגמרי. סבבה, אז אני הבנתי שאני, אבל מה עושים עם זה? מהמם. זאת אומרת, הרעיון של לבוא לטיפול ולהבין שזה איזשהו תהליך שבו אתה לומד להכניס את זה לתוך העולם שלך, לסיסטם. לחיות את זה, לכן, להתנהג את זה. בגלל זה הרבה מאוד פעמים תהליכים טובים הם לא קצרים, זאת הם לא אומרת, יכולים להיות קצרים. מכיוון שלוקח לנו זמן, זאת אומרת, קודם כל שנקבל את הידע, נקבל את הדברים, כי לפעמים ההתנגדות היא נורא, אני אומרת על עצמי, כן? לי, כי אני באתי, אני עובדת סוציאלית, אני באה מעולם הטיפול, עבדתי שנים של גם פסיכולוגיה וזה, כאילו, מה תחדשו מה לי? יחדשו לי, כאילו, ויש ציפייה כזאת שכאילו, מה, גם אנשים שמגיעים אליי, מה, הייתי כבר אצל המאמן הזה והמאמנת הזאת, מה יש לך, גם באים ישר, מה יושבים יש ככה, לך? מה יש לך לחדש לי? ואני או, תמיד אבל, אומרת, ואגב, יש גם הרבה מאוד שאומרים, איך היא יכולה לפתור לי את הבעיות או כן, שלי? ואני אומרת, אני תמיד אומרת לא כמוך, יודעת, אין אני לי לא שום, פותרת. זה לא רק שאני לא פותרת, אני לא מבטיחה, ואני לא מחדשת שום דבר. אני רק הולכת בדרך איתכם, כדי לעשות את הדבר המורכב הזה, שעילית פה העלתה את המקום של אוקיי, בואו נראה עכשיו את מה שאנחנו יודעים, איך אנחנו מכניסים לחיים שלנו. היום, מחר, מחרתיים, כל השבוע, שבוע הבא, כי זה המשפט שאנשים כאילו מכירים, כי מאמנים משתמשים בזה הרבה, לעשות את הלא רגיל, זה, שוב, זה משפט מאוד מפוצץ, אבל מה זה אומר? זאת אומרת, מה זה אומר? ולפעמים, ללכת יד ביד, זאת אומרת שאפילו בידיעה שיכול להיות שאני אנסה לעשות משהו חדש ויש לי את מי לשתף במה שעשיתי שלא הצליח, לא עבד, זאת אומרת, אני חושבת על זה על זוגות שנגיד שמגיעים אלייך ונתת להם איזשהו משהו, הוא או היא ניסו, הצד השני כן, ויש את מי לשתף שיכול להחזיק את זה ולהגיד כאילו, קודם כל חבר'ה, כל הכבוד שניסיתם, זאת אומרת, נכון. איזה יופי שעשיתם פה צעד, ובסדר, אנחנו לא מצפים שביום אחד, עכשיו כל יום תעשו את אותו, לא, זאת אומרת, לאט אני, לאט, אנחנו... אני גם אומרת fish cannot see the water, זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים לראות את הטעויות או שגיאות שאנחנו עושים בינינו לבין עצמנו. לפעמים מישהו צריך לשים לנו מראה ולהראות לנו, רגע, היי, עצרי או עצור, בואו נחשוב איך אפשר היה לעשות את זה אחרת. לגמרי, לגמרי, אני קוראת לזה אפילו לפעמים סיור מוחות. נכון, אם נכון, אנחנו נתקלים באיזשהו מישהו שיצאנו איתו, ומשהו שם לא הולך, ואנחנו מדברות על זה, ואני אומרת, אוקיי, בואי ננסה לבדוק, אולי צריך לדבר על זה, אולי צריך לעשות את זה, אולי צריך ללכת למקום אחר, אולי צריך... יש איזשהו סיעור מוחות, שלפעמים, א', גם מאוד עוזר שמישהו אומר לך, הכל בסדר. נכון, את עושה הכל, אתה עושה הכל, מצוין, זה לא שלך, זה לא אתה הבעיה. משהו כאן באמת לא הולך, כי לפעמים הם מסתובבים עם איזושהי תחושה שאנחנו כל הזמן נכשלים, זה לא אומר שאתם תמיד נכשלים. זה לגמרי ולפעמים לבוא נכון. ולהגיד, שים לב איך אתה עונה, שימי לב מתי את עונה, שימי לב לתגובות שלך, מה מקרב, מה מרחיק, איך היית מרגישה לו, ואז פתאום, בכלל, כל התהליך הזה של יצירת זוגיות, יש לו הרבה מאוד שלבים. קודם כל לגמרי. לנקות את העבר, ואז באמת, כמו שאמרנו, להבין מה הפשר, מה אני הולכת לייצר, לפני שאני רצה לדייטים בכלל. שנייה, מה אני הולכת לחפש? ואז הפחד הגדול הזה של ניהול העולם הרגשי שלנו בתוך האפליקציות האלה, למי לענות, למה לענות, כמה לענות, לגמרי. מתי לענות, וואו. אבל אבל זאת עבודה זאת העבודה. ששכרה בסופו של יום הוא קודם כל התפתחות אישית, לגמרי. שזה הדבר הכי הכי לגמרי. משמעותי בראייה שלי, ובסופו של דבר, זאת אומרת, את יודעת, אני אומרת תמיד לפני למצוא זוגיות או ליצור זוגיות, זה מקום של להרגיש בטוב בעולם הזה. נכון. זאת אומרת, כי ככל שאני
לומדת ועושה דברים שהם יותר חיובים עבורי, אז נכון, יש התפתחות, אבל ההתפתחות הזאת, זה אומר שאני חיה ביותר נינוחות בעולם הזה, פחות בכעס על הכל, זאת אומרת, אני עושה עבורי, אני עושה דברים שהם עושים לי טוב, שזה הבסיס שאנחנו הרבה פעמים מתפספסים אליו. זאת אומרת, שוכחים שאנחנו, קודם כל אנחנו צריכים להיות מאושרים, שיהיה לנו טוב. ביבי, להגיע לטיפול, לא משנה איזה, זה פריבילגיה מטורפת. מתנה אדירה, אני זה חושבת לא משהו שצריך, זה כיף אני, לא נורמלי. אני חושבת, תענוגות. לגמרי תענוגות, אני ממליצה את זה לכולם, כי אני עושה את זה באופן אישי. גם הילדים לגמרי, שלי מדי פעם הולכים, כי לגמרי. פעם מישהו אמר לי, כאילו, מה, הילדים שלך? כן, למה לא? זאת ברור. אומרת, אני לא יכולה לטפל בהם, אני יכולה להיות אימא שלהם, לא להיות בדיוק. המטפלת. הם גם זו לא רוצים. מתנה, זה גם מתנה שנותנת להם לפעמים שהם רוצים לאוורר, כאילו, מה האמא המכעיסה שלהם עשתה להם, כאילו, או מה קורה, דברים שכאילו, אין לי את הכלים ואין לי את הידע, זאת אומרת, זה משהו שגם אני צריכה ללמוד מה לעשות. בכלל, לבוא עם צניעות בעולם הזה, שאנחנו, כן, לפתח לעולם הזה, שאנחנו, כן, כדאי שאני אלמד כדי להתפתח, כדי ללמוד איך לשים את כמו שאת השתמשת במושג שאני מאוד מאוד אוהבת, להפוך את זה לידע מתנהג. אז אלית, מסתבר רגע, אני רק אגיד אז מסתבר שלרצות את האהבה זה לא מספיק. זה לא מספיק. לא, זה לא מספיק. צריך לעשות לגמרי שם איזושהי מספיק. עבודה. נכון. אלית, איזה היה כיף היה. כיף. היה מה זה כיף, ועבר ממש. לנו ממש ממש בא מהר, לי עוד. כאילו, כן. יש לי תחושה שאנחנו נעשה עוד, כי יש לנו כמה תחומים שאנחנו, נראה לי שכבר... אבל היה ממש ממש כיף לארח אותך, היה נהדר. ותודה שפינית זמן, ומי שכאן מקשיב ורוצה ליצור איתך קשר, אז קודם כל אני אשאיר פה בפרק בפודקאסט לינק שאיך אפשר ליצור איתך קשר, אבל נכון. יש איזשהו דרך שהיית רוצה כאילו אפילו להגיד עכשיו, ובין אם זה, לא יודעת, פייסבוק או אז אני מה רוצה שבא לך. לספר יש לי קליניקה שנמצאת בקיבוץ אייל. קיבוץ אייל נמצא ממש ליד כפר סבא. ואפשר ליצור איתי קשר כמובן בפייסבוק, באלית חממי ייעוץ זוגי, או בפרטי שלי, ובפייסבוק כמובן כל הפרטים שלי מפורסמים, יש שם וואטסאפ ונייד, ואת תשאירי קישור, ומי ויאללה, שירצה אז באהבה. וכן, אני נכון. אזכיר שקמלית מתעסקת, עובדת גם עם זוגות, וגם מטפלת מינית. זאת נכון, אומרת, אני ככה... מטפלת, הקליניקה שלי אכן מתחלקת לשניים עיקריים, שזה ייעוץ זוגי ומיני, וכמובן יצירת זוגיות, ובכלל מתמחה בכל מה שקשור לניהול מערכות יחסים. כן, מערכות יחסים באופן כללי. טוב, אלית, היה כיף. ותודה, תודה. וחברים, תמשיכו לעשות לנו, קודם כל תשתפו, אם אהבתם, כמו שאומרים, שתפו את חברים, זה הכי נכון. חשוב. שיהיו לנו ימים טובים יותר. אמן, אמן. יאללה, אמן. להתראות, ביי ביי. ביי ביי.